זהו סיפורו של אבן אחת מאבני הכותל המערבי. שאלות? כן. החורים האלה, לא, החורים האלה ניסו על ידי שליטי ירושלים, עוד פעם סליחה, כדי להכניס את זה ככה, בדיוק, לא נגעו. הנה, פה אתה יכול לראות זיז, אחד, אם היו מוציאים אותו, אז היית רואה כאן, חור דומה. אוקיי? שאלות נוספות. מה הגובה של הכותל פה? אני לא יודע למטה, אבל יהיה מקום שנראה את זה בדיוק, שם אני אדע, כאן אני לא יודע בדיוק להגיד לך. מתי זה נגמר הכותל? מה? מתי נגמר הכותל? מה פשוט באו, שמו אותו באדמה ואז התחילו לכפור? אני אלמד אותך כלל, כשתראה אותו תבין טוב מאוד מהו אבן כותל. לאבן של כותל יש צורה מאוד מאוד מיוחדת. קודם כל, נכונה? יש לו, זה מעבר בין שני אבנים, זאת האבן למטה וזאת האבן למעלה. אתם יכולים לראות שכמה שנקרא סיתות שוליים. השול של האבן עמוק יותר מאמצע איתה, שבולט קצת החוצה. דבר נוסף שהוא מאפיין בנייה אופייני מאוד לכותל, הוא נסיגה של הנטבחים. מה זה אומר? כאשר הניחו אבן על אבן, כל אבן לקחה סנטימטר אחורה, לכיוון ההר. אתם יכולים לראות שהאבן הזאת היא בולטת קצת יותר, זאת אבן נוספת. כנראה הם אוהבות את הר ירושלים. השימוש של אבנים ככה מאפשר א' לחוזק של המבנה, כיוון שאני לוקח כל פעם קצת אחורה, תחשבו על פירמידה שהיא הרבה יותר חזקה מקיר ישר. זה נותן לזה טיפ בצורה פירמידה. דבר שני, כל מי שעמד ליד בורד שחקים, כאשר הרים את העיניים למעלה, קיבל את התחושה כאילו הבורד שחקים הולך ליפול עליו. החזרה של האבן, כל פעם סנטימטר אחורה, מאפשרת לנו בבטחה למנוע את התחושה הזאת. ניתן לעמוד, להסתכל למעלה ללא חשש. אוקיי? שאלות נוספות. כן. לא הייתה הכוונה של העבדים להסתיר את הכותל. הם לא רצו להסתיר את הכותל, הם רצו לבטל את העמק. הם רצו שיהיה להם גישה נוחה אל כיפת הסלע. כן? עוד שאלה? כן. בדיוק, כן, מצוין. לא. לידיה מותר? Скажи мне, у меня что, 7000 лишних? לשאמס, אני לא יודע בדיוק, אני מעריך, כי אני יודע שרחבת הכותל היא 60, ואני יודע איזה 20 מטר מרחבת הכותל, 30 מטר. אני מעריך שאנחנו אחרי ה-100 מטר הראשונים, יש לנו 300 להיות לשם, אוקיי? שוב, אני מעריך. עוד שאלות? מה זה מה? יש מלא דברים שלהם מעלה. מה, השלט? מה משל שאני שם ליד עליו, מה כתוב שם? אוקיי. זה בעצם השלט לאן הדרך הזאת מובילה. אנחנו, איפה שיקרבו קורבנות לאלוהים? גם אנחנו בדרכנו למקום הקרוב ביותר, אל המקום שבו יקריבו. Может, ты дашь ему говорить? Нуран Ахматов מאוד מעניין. היי אבא. היי אליה, איפה היית? וואי, איזה יופי. Ой, как, ну ладно, мою голову. Бас. וואי, בטח היו פה שמים תוכן ענקי. פירת צ'ארי, יוני נען, קפה, יוצ'ה. עולים במדרגות. קטן, למעלה. Ой, я что выйду? Смотрите, можно сюда мизинчик почти засунуть. קצת, יש מקום לכולם. יופי. עוד נעסוק באנשים האלה ומה הם עושים מעלינו ולמה. אבל רגע לפני שאני מגיע לאנשים, אני רוצה להסביר לאן הגענו. הסברתי יפה מאוד שיש קשרים שמכניסים אנשים מאזור רחבת הכותל או מאזור מסוים אל מפלס הר הבית. אבל זה לא הסוג היחיד של השערים. שער אחר הוא שער שנכנס אל תוך הכותל, ישירות אל בטן ההר, ומשם
עולה מעלה בעזרת מדרגות. אנחנו נמצאים בדיוק על שער כזה. בימי בית שני, אדם היה נעמד כאן, חוצה את קיר הבטון הזה, שלא היה קיים, נכנס פנימה, אחריי, כ-14-15 מטר, ואז מטפס מעלה בעזרת מדרגות, שהיו מוציאות אותו אל מפלס הר הבית. השער הזה, שאיננו יודעים מה שמו הקדום, נקרא כיום שער וורן, על שם החוקר הבריטי שגילה אותו ב-1867. אבל סיפורו של השער איננו מסתיים רק באותו שער בהר הבית. יהודים לא תמיד היו בירושלים. היו שלבים, והיו תקופות בהיסטוריה שיהודים לא יכלו לבקר כאן, ולא יכלו להגיע לכאן. לאחר אחת מהתקופות האלה, מחליטים יהודי ירושלים להקים בית כנסת, אבל הם לא יכולים להקים אותו על הר הבית, אין להם אישור לזה. מה שמתירים לנו להתפלל אל הפתר המערבי. כמובן, אנחנו מדברים עוד לפני ההגברה הממלוכית, שאנחנו נמצאים מתחתיה, שאנשים פה כאן, ממש מתחת לכיפת השמיים. הם מקימים כאן, בשטח, בתוך חלל השער הזה, בית כנסת. בית כנסת מקבל את השם, בית כנסת המערה, מכיוון שהוא נמצא ממש בתוך מערה. עד הכיבוש הצרפתי עד 1099, רק שוב מסולקים יהודי ירושלים מכאן, ואינם יכולים לגשת לא אל הר הבית, ודאי לא אל הכותל, ואף לא אחת מכל המתחמים שלהם. חולפים השנים, ובית הכנסת הזה נשכח עם ההגבהה הממלוכית שבה אנחנו מתחתיה. חולפים הדורות. לאחר מלחמת ששת הימים מחליטים לחפור את מנהרות הכותל כדי לחשוף שוב את הכותל לכל אורכו. האיש שממונה מטעם הרבנות הראשית במקום הוא הרב יהודה גץ. הרב גץ איבד את בנו אבנר במלחמת ששת הימים בכיבוש.